טוב, היי לכולם, הסתכלו את התוכי שלי, והוא ממש יפה והוא עומד על עצים, כאילו, זה פעם ראשונה, אבל בסדר, הוא רק בן שנה, אבל הוא גם יפה. הסתכלו. מה, כדאי לך לשים את המוזיקה הזאת איפה שיש את העצים האלה. הוא גם אף מלא. זהו, סיימת? מושלם. ביי יוש.